אתגר בפורטנייט, מקורי ישר מהניילון. להגן על הבוט בפורטנייט. בואו אני אסביר לכם. קודם כל נמצא בוט שאפשר הנה, ניקח אותו, את החתיך הזה. מה זאת אומרת בכלל אתגר הבוט בפורטנייט? אני אסביר לכם. אתגר הבוט בפורטנייט, אתגר הבוט בפורטנייט, זה אומר שעכשיו אם אני בוחר לי בוט, ועכשיו אם אני מוסיף אותו, אני צריך להגן עליו, אסור שהוא ימות, עד סוף המשחק, או עד שאני אמות. בואו נתחיל, אני לא אוהב את האתגר הזה. זה קפץ לי לראש. טוב, אז בואו נעשה פה. אוקיי, יש פה מישהו? אחי, קח את השוטגן! חתיכת בוט! יואו, זה הם גרוע. יש לו כתר. אני מסתפק בזה. טוב, איפה הבוט הזה? איפה הבוט? במסך. לא, איפה הוא? יש פה עוד מישהו. שלום לך. בום. לא, רגע. בוא לפה. תשאלי. תודה. טוב, איפה יש בוט לכל הרוחות? יא בוט. אמא! טוב. טוב, אם הייתי הבוט הזה, איפה הייתי? איפה? אתה רואה? טוב, איפה הוא? נו. יואו, מחרפן אותי, אלוהים. איפה אתה? הוא שם בכלל? תרציני איתי? עד שנחתתי? אני באה אליך. לא, יש פה מישהו. אני בדרך. אתה עכשיו, הבוט הזה עכשיו יהיה חבר שלי. הוא יהיה חבר שלי. אם הוא מת, הוא מת. מה אני אעשה? אני לא רופא. טוב, בוא נרוץ עליו. טן. גין גלין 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 גין גלין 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 מי שלא יודע תשימו סאב, יש לי מטרה להגיע ל100,000 סאבים, אז זה החלום שלי. חלומות של יאיר פרפקי. עוד 40 שבט. מחר אחותי מתגייסת. תגיד את זה. כגדילה. טוב, אני חושב שאני יודע איפה. לא, רגע, מה הלך פה עכשיו? אני עשיתי צ'יטים. סתם, אל תורידו צ'יטים. זה לא יפה. טוב, איפה הבוט הזה? זה מלא. שמעתי שיש גליץ' כזה עם המעודדת, אבל אני חושב שכבר מחקו אותו. טוב, בקיצור, אני אעדכן אתכם שאני אגיע. בוא לפה. בוא לפה. ראיתם? למה כולם יש פה קטע? מה זה קמע? עכשיו מי שעז לגעת בבוט הזה נמצא לו קמע. איך אני איתכם? טוב. אני אעדכן אתכם כבר שאני אמצא את הבוט הזה, כי אני לא מצא אותו בשום מקום. אז הפסקת הפרסומות.
טוב, זה ראה לי שזה פה. אז איפה? איפה אתה? חתיכי. איפה? אמא פה. חתיכי. איפה אתה? חתיכי. חתיכי. הוא פה, הוא פה. הנה הוא, אני פה. חתיכי, אני פה. חתיכי שלי, שרק של אמא. טוב, אני אקח את הגלפלר. אני לא צריך אותך. ועכשיו אני צריך אותך. זהו, עכשיו מתחיל האתגר. אוקיי, אז כפי שאתם הבנתם, אני צריך להגן על הפשושי. אני אקרא לך פשושי. אני צריך להגן עליו מפני האויבים. אם הוא מת, הפסדתי באתגר, ויש פה מישהו. קדימה, תילחם בו. בוא, מי ייגע בפשושי שלי? מי ייגע פשושי? שלום, מה קורה? פשושי, תעזור לי פה. פשושי, אתה עושה את זה. אני צופה. תגיד לי, חתיכת בוט, מה אתה לא יודע לראות? פשושי, תירה עליו, ככה חינכתי אותך. תירה עליו, פשושי, לכי אליו, תירה עליו. פשושי! לכי אליו! הוא בורח! טוב, אף אחד לא ייגע בפשושי שלי. זוז, אתה גם פשושי, אתה לא יודע איך חינכתי אותך, אתה לא יודע איך להיחנך. אלוהים ישמור, הנה, מה הבעיה? כל האלף לשוטגן לתוך המוח. נו, פשושי, נו. בוא לפה. תקשיב, פשושי, אם אתה מת, אתה יודע מה בא אליך. יופי, כל הכבוד. וואי, כמה פרחים, כמה גידלו פה. יואו. אני רוצה לתת מטרת כפרה. אתה יכול לתת מטרת לייקים? לא, זה הרבה. לא רוצה לסתום את הפה. מה תעשה? לא רוצה לסתום. תביא הצעה אחרונה של מבחר אחד לראש. סבבה. 100 לייקים. גבר, בוא לפה! תרוקתו! אתה לא תיגע בפשושי שלי. תרוקתו! תרוקתו, אני פה. אני מפחד. תרוקתו. לא, אתה לא עושה לו כלום. מי ייגע פשושי? מי ייגע בו? מי? אתה בסדר? פשושי! תרוקתו! מי ייגע פשושי שלי? הבאתי אותה בחתונה! מי? יואו, זה כוח. מי מעז לגעת בו? מי? אתה? אני רואה את הנשמה שלך. יואו. נפח ביתה למוח, פשושי, ככה חינכתי אותך? שאני אביא לך. זה. טוב, אני אתן לך הזדמנות אחרונה, אם אתה מת, הלך עליך. תקשיב, פשושי. יש לך שם רכב, אתה רואה? אם אתה רואה את הרכב, לך אליו. בוא אחריי, סתום. בוא אחריי. עם ישראל. איפה? מי שנוגע פחת, אתה מדבר איתי. אין, נראה לי אנחנו מנצחים, פשושי. אנחנו נראה לי מנצחים. אתה יודע איך אומרים בהגדה של פסח? יש את הרשע, שחצן והחנון. ונראה לי גם המתוחכם. טוב, בוא. תיבת בי. מה יהיה בתיבת בי? דבר חרא קטן.
חברים שלי, אני אגיד לכם את האמת, אוהבים לקלל. אז אם חברים שלי רואים את הסרטון הזה, אז ותביא את הסחורה שלה. רגע, מישהו פה שלח לי הודעה, כנראה זה השליח של הוולט. רגע. כן, זה השליח של הוולט. הזמנתי לי, תקשיבו מה הזמנתי. הזמנתי לי טפו צ'יפס, הזמנתי לי כל מה שילד צריך. הוא צריך קצת חטיפים, קצת ממתקים, וקצת כן, וזהו. רגע. בוא נשמע שירים. איך מפעילים את הרדיו? עכשיו שמתי לב שאני בלי אודיו של הזה. לא, זה גבוה. אני אשים על 13. ככה, בסדר? או שאני צריך להגביר. מחבל! אתה לא תיגע בפשושי לא משנה, זה מחבל. רגע, אני אנמיר קצת. זה גבוה. 5. יאללה. טוב. מי ייגע בפשושי? פשושי! עכשיו אני לא הורג. עכשיו אתה הורג. קדימה. פשושי! יאללה, פשושי. סומך עליך. אתה רואה שאני תקרב? אם נוגעים בך אתה מדבר איתי. יאללה! אללה אכבר! יאללה, אתה הולך לשם. תלכו! אני מתחבא בשיח. אני מפחד. תילחם, תירה! תירה! איזה בוט. ככה חינכתי אותך. תושך, תירה בו! אם הוא נגע בך תדבר איתי. אני מתחבא בשיח. אם הוא נגע בך אני עושה לו כמה 100. אל תיגע בפשושי שלי! אל תיגע בו! אם היו עושים לי זה הייתי מתחרפן. עכשיו שמתי לב שלא השתמשתי בגלפלר. איזה גרוע. לא צוחק. תקשיב, אתה הולך דרום, פה זה הדרום ואני הולך צפונה. סוף אתה מקשיב למשהו. טוב, נתראה. למה אתה בא? לך לשם. אני בונה פה קיר, אני בונה בבוקס, ונראה אם אתה עובר פה. איך הגעת לי פה? תקשיב, אני קולה אותך עכשיו. בוא נראה אם אתה יכול לצאת. קוקו. לא. וזה אתה יכול לעשות. בוא. אני בורח. אתם יודעים מה? אני בורח ממנו. ביי, נתראה. אני בורח ממנו. אני רוצה לבנות כזה, אני אבנה לו פסל. נשב על המרפסת ונדבור ונעשה ציפורים בלילות, ילדים בחורשה ישחקו תופסת בפורטנייט, אבל זה מסוכן כי יכולים לעבוד טריירדים בשנה הקרובה. עוד תראה כמה עצבים מעולך, אתה תשבור את הדלת ואת המשחק, אתה תיתן רעפות סתם ככה נה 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 טיימר, אתה תופס
נפספס את האיבנט הכי גדול בלילות. רגע, איפה נפלתי? יש! רגע, אם אני נופל עוד פעם מפה, אני מת? עדיף שלא ננסה. אוי לא! מדליונים! תקשיב! זה הזמן שלך, בגלל זה התאמנו. תקשיב! אתה הולך לא, בוא נברח. בוא נברח. אתה יכול להשתגר, נכון? יאללה ביי! עכשיו שמתי לב יש אוטו. נלך לאוטו. בוא לאוטו. בוא איך אתה משתגר? יש לו צ'יטים. טוב, בוא. בוא לפה. בוא לפה. בוא לפה. מה, להרוס אתה כן יכול. בוא, עלה. עלה. תודה רבה. עכשיו אני רוצה לדבר איתך. השליח שלו מאוד מאחר, ייקח לו איזה חצי שעה להגיע. אוקיי? סתום. אני אמור להגן עליך. עכשיו אתה צריך להילחם. אתה צריך להילחם בשבילי. אוקיי? יואו! מישהו! תפוצץ אותו! או שיט. זוז! יאללה, אתה יכול להשתגר? שתגר! יאללה, שתגר, איפה אתה? יואו, הכלב שלי לא שונא את הפשושי. פשושי, בוא! פשושי, בוא. איפה אתה? איפה אתה? פשושי, איך קטע לי שם? בוא לפה, בוא אליי. תקשיב, אוקיי. אנחנו נשארנו שתי אנשים. בוא לפה. הוא מטומטם. פשושי! לא! פשושי! תקשיב! אתה... רגע, מה לי בוא עכשיו. רגע. פשושי! תקשיב, פשושי. אתה קופץ? ופה. יש לי רעיון. איך הוא יבוא? 3, 2, 1, עדיין מנהר, נכון? סוף, בוא כבר. טוב, תקשיב. נשארנו. תפסיק לסמן אנשים. בוא לפה עכשיו. בוא, יש שם מריבה, יש שם מכות, יש שם כנופיות, בוא. פשושי, בוא לפה. יש לי רעיון, איך הוא יהיה. תלך לשם. אתה רואה שם? לך לשם. סוף הוא מקשיב. עכשיו תילחם בהם. איך אני אעשה לו? אני צריך חיים, כפרה. יש לך? תמות. לך לשם עכשיו. אוקיי. מישהו אחרון. תקשיב, פשושי! הכל תלוי בך! לא, לשם אתה צריך. לך לשם עכשיו. אימא'לה, הוא שם. נראה אותו. לך לשם! יותר מהר! רוץ! לשם! טן. אין לי תקציב לאפקטים. לסאונדים. טן. קדימה. לא. כתר. יואו, איזה פרייר. יואו, איזה פרייר. איפה אתה? פשושי? כן. הוא שם. לך לשם עכשיו. לך לשם עכשיו. הנה, אתה רואה את הבן אדם החמוד הזה שם? לך אליו. אם הוא נוגע בך, אתה מדבר איתי. לך יותר מהר, יא בוט! יואו! איזה מניאק! הוא הרג את פשושי! אתה תשלם על זה! בוא לפה! אתה הרגת את פשושי שלי! אז אתה תמות! פשושי! זה מה שקורה שהורגים את פשושי! פשושי, תמיד נזכור אותך. ויאללה ביי.